הוא יצר את הקברט הסאטירי המעולה הפסקת אש. שם הוא מדבר על המצב, על הפוליטיקה. אני נעמד זקוף. אני מביט אליכם בעיניים, שתחשבו שזה אישי. הנה למשל קטע שנקרא דמגוגיה, שנולד מצפייה בנאומים במהלך צוק איתן. משהו מהותי, משהו גדול ובעל ערך. והמטרה העליונה, זה החזרת השקט לאזרחי ישראל. אני מרכין את הראש ומגלה... אז אנחנו נשפר. צניעות. אני רוצה לחשוף לקהל את המניפולציה. תראו איך זה עובד, תראו מה יש מאחורי הנאום. אני גאה בדרך שבה אתם מתנהגים. אני גאה בתמיכה שלכם. אני אעשה את מה שצריך כדי להשיג את היעד הזה. איך בעצם מפחידים אותנו, איך מושכים אותנו, איך מורחים אותנו, איך... תראו מה יש מאחורי המילים. אני מדבר שוב לאט. שם יד על החזה. אני מבקש מכם, אזרחי ישראל. מרכך עוד קצת את הכל. אני מבקש מכם להישמע לפיקוד העורף. נוגע ללב. עם דמעה בזווית העין. פיקוח נפש דוחה שבת. אנשים כתבו לי בפייסבוק, למה אתה לא עושה את בוז'י? תעשה נאום... למה אתה לא עושה את בוז'י? כי הוא לא מספיק מעניין, הוא לא מספיק טוב בדבר הזה. רק איתנו אתם מוגנים. מי כן טוב בדבר הזה חוץ מנתניהו? אף אחד פה לא מתקרב. באמת ברמה מאוד גבוהה, הוא דמגוג אדיר. אמרו, אני. אני גאה להיות ראש הממשלה שלכם. אמן. שבת שלום.